שלום. סלאם עליכום. סלאם עליכום. תודה רבה לך. תשאל אותו אם הוא תודה הצביע. רבה. It's too bad you cannot vote because you will make a fantastic Republic. תודה רבה. But many in the Arab community vote for us too. And it's good because they know that we make a better country for everyone and a better Middle East for everyone. Except Iran, you know, people like that. חליפה? מה שלומך? בסדר גמור, מאיפה אתה יודע עברית? למדתי בזום, אונליין אדוני. אתה מוכשר מאוד. קודם כל אני רוצה לברך אותך כנציג ממשלת איחוד האמירויות ונציג נאמן של השייח מוחמד בן זאיד, מנהיג גדול, על התרומה שלך לשלום. זה שלום היסטורי, אמרתי, זה לא רק בין מנהיגים, זה בין העמים, אתה מבטא את זה תרתי משמע. אז באמת מברוק ותודה רבה לך. תודה רבה לכל היהודים והישראלים באיחוד האמירויות, ואני מקווה לראות אותך